רובנו נגמלים מהם ממשחקי בובות בגיל מוקדם יחסית, אבל בשביל האמנים המשתתפים בפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון בובות בחולון מדובר בלא פחות מאשר פרנסה ואפילו תשוקה. אייל רבי ספרן פגש כמה מהם רגע לפני שהפסטיבל ייפתח, זו השנה ה-15. סבתא, יש זאב במרתף! ליאורה שוקון נחשפה רק במקרה לתיאטרון בובות לפני כמה שנים. כתבתי סיפור לילדים, ומי שרצה לעשות מזה תיאטרון בובות, אז באתי להביתה. והיא פרסה את כל הבובות ועשתה לי מופע, ואני פשוט הייתי באלם. שוקרון תופיע יחד עם עשרות אומנים מהארץ ומהעולם בפסטיבל הבינלאומי ה-15 לתיאטרון וסרטי בובות שיפתח מחר בחולון. נוטים לזהות את תחום תיאטרון בובות עם ילדים, ונוטים להגיד שכדי לעשות בובות צריך קצת לתפור וקצת לעבוד עם מסת נייר, לא כך הוא. זה תחום אומנותי מורכב, שנדרשות הרבה מאוד שנים של התמחות. אבל אז התלכלכתי. חוכמה היא איך להעביר מחשבות, אינטואיציות, רגשות, בצורה כזאת שקהל שנמצא מהצד השני יוכל להבין ולהזדהות עם החפץ בעצם. אחד האורחים בפסטיבל השנה הוא דוד זואזולה, בובנאי צ'יליאני שחי בספרד ויוצר בובות מחומרים שאסף בזבל. הוא בא לא רק כדי להעלות את ההצגה העתידנית שלו, אלא גם כדי להעביר סדנה שבה הוא מלמד כיצד לייצר ולהשתמש בטכניקה מיוחדת שפיתח בעצמו. It's an aura radio system. My concept is if you have 10 fingers, why you don't use 10 fingers? I can move the arms of the puppet and with the other hand I can take the control and then move different parts. בחזרה לליאורה שוקון, שמעלה בפסטיבל את הגרסה האישית שלה לאגדת כיפה אדומה, כזאת שמבליטה צדדים אלטרנטיביים במקום את האימה מהמפגש עם הזאב הטורף. ואימא אמרה לא לדבר עם הדרך, ללכת רק עם זרים ולא לעכב את השביל. היא עוברת תהליך של התבגרות שאיתו היא צריכה להתמודד עם כל מיני דברים. אין מי שישמור עליה, אין מי שיגן עליה, היא עושה את זה לבד והיא מצליחה. שוקרון נולדה לפני 35 שנים לזוג הורים חרשים, וכדי לתקשר איתם, נאלצה ללמוד מגיל צעיר את שפת הסימנים. אני דיברתי עם הבובות כאילו, עוד פעם, זה מעניין, אני פעם ראשונה שומעת את זה. עוד פעם, תגידי, יותר היה לי קל לדבר בדיבור עם הבובה מאשר לדבר עם אמא שלי, לאט, לאט. מה? דברי ברור! הכל בסדר. הייתה לי ילדות מאושרת, אל תדאגי. זה נורא מתחבר לשפת סימנים, זה נורא מתחבר לעולם הזה שבו אתה מדבר דרך הידיים. כשאתה מדבר דרך הידיים, אתה בעצם מספר סיפור. איפה כיפה אדומה? יאללה, ביי!